שלום לכולן. היום אנו מציינות את יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. התאריך 27 בינואר נבחר בעצרת האום ב-2005 כתאריך זיכרון בינלאומי להנצחת קורבנות השואה, משום שזהו יום כניסת הצבא האדום אל אושוויץ, המחנה המסמל יותר מכל את הניסיון להשמדה טוטלית של העם היהודי. משמעותה של החלטה זו היא כי השפעת השואה לא פחתה ולא התעממה עם השנים, שכן העולם עדיין מחפש את הדרך להגיע לכך שהשמדת עם לא תוכל להתרחש שוב. השבה רונית טריטמן נולדה בישראל וגרה בישראל, אתיופיה וונצואלה. רונית למדה בכיתה א' בבית ספר קתולי ובוגרת בית הספר הבינלאומי קרקס בוונצואלה. היא שירתה בצהל, למדה באוניברסיטה העברית וסיימה באוניברסיטת טמפל עסקים בינלאומיים. רונית דוברת 5 שפות וגרה במרכז פילדלפיה עם בעלה. שתי בנותיהם גרות בישראל, והבן על הקו בין ניו יורק לישראל. היום רונית תשתף אותנו על מסעה בחיפוש קרובי משפחה ששרדו את השואה, ותגלה לנו על ההפתעות שבדרך. ההבטחה שלי לסבתא. בבקשה רונית. ערב טוב, הנה לכם תמונה, זה סבתא וסבא שלי, הם היו ניצולי שואה, וזאת סבתא דבורה וסבא יוסף, אני מאוד אהבתי את שתיהם, סבא יוסף באמת שאני הייתי בת 4, אז אני הייתי הרבה יותר קשורה לסבתא, כי היא מתה שאני הייתי בת 17, אז באמת היה לנו קשר מאוד מאוד מיוחד, ו... שהיא כבר הייתה בסוף חייה, היא ביקשה ממני שאני אבטיח למשהו. היא אמרה לי, אנחנו לוקחים את העמדה שמי שלא יודעים בוודאות שהוא נהרג, שרצחו אותו, אז הוא חי. והתפקיד שלך זה לחפש אותה, אפילו אחרי שאני לא אהיה פה. וכל מה שהיה לי זה שתי שמות משפחה ושתי ערים, זהו. כי אצלנו הייתה תרבות של שקט, אנחנו פחדנו לשאול בזמן שהם היו חיים. שיקופית בבקשה. אז משפחה של סבתא היו מלודג', לודג' זאת עיר במרכז פולניה, והייתה שם קהילה לפני המלחמה של איזה 250 אלף יהודים, הייתה קהילה גדולה, ולמשפחה של סבתא הייתה מאפייה קשרה גדולה. והם היו 8 ילדים, ובבית גרו גם שתי סבתות וסבא חוץ מזה, אז הם היו הרבה אנשים בבית. שיקופית? סבא היה מפיאטרקוב טריבונלסקי, הם מאוד קרובות אחת לשניות הערים האלה, זה כמו הפרברים של לודג' בעצם, פיאטרקוב הייתה עיר של מלאכים, יש שם ארמון, ב-1600 הייתה חומה מסביב הארמון, והם גם היו 8, הם גרו פה, אני לא בטוחה בדיוק מה ההורים שלו עשו, אני חושבת שהייתה להם חווה, לא לגמרי ברור, שוב, היה להם תרבות של שקט, לא כל כך שאלנו, לא דיברנו על זה הרבה. עוד שיקופית בבקשה. כשהתחילה המלחמה הם היו מאוד צעירים, הם היו בני 21 בערך. את סבתא עברה הרבה מחנות, אבל אני יודעת שהיא בסוף הייתה באושוויץ. סבא מ-39 היה בבוכנוולד, והוא היה נגר, אז הוא עבד שם. ושיקופית? ודוקטור מנגלה גם עשה עליו ניסיונות. במשך 75 שנים לא היינו בטוחים איזה סוג של ניסיונות, אבל הוא נפטר בגיל 50 מסרטן בדם, שזה גרם לו, וכל הזמן חיינו עם הפחד הזה, שמה דוקטור מנגלה עשה לו, האם זה משהו שעובר אלינו, האם זה משהו שאנחנו מעבירים לילדים שלנו. היו שאלות שלא היינו בטוחים. אח שלי, שגם קוראים לו יוסף, בזיכרון לסבא, אח שלי הוא מומחה בסוגים של סרטן שהיו לסבא.
והוא הכריח קולגות שלו לעזור לו לבדוק מה הם חושבים שדוקטור מנגלה עשה לו. הם בדקו בכל מיני ארכיונים בכל העולם, בדקו בכל מיני מסמכים, והוא הגיע למסקנה שעשו עליו ניסיונות עם אנטיביוטיקה, וכי אנטיביוטיקה זה היה משהו חדש אז, הוא חושב שעשו לו מה שקוראים לזה הרעלה אנטיביוטית, שנתנו לו כל כך הרבה שזה הרעיל אותו, ואחרי כן גרם לסרטן. שיקופית בבקשה. אחרי ששחררו אותם, אז הצורה ששחררו אותם, האמריקאים שחררו את סבא שלי מבוכנוולד, סבתא הייתה בכזה מצעד מוות מאושוויץ, והרוסים שחררו אותם. אז משך כל המלחמה קרה אצלנו בבית, לא שנו, לא את הרוסים ולא אמריקאים, אנחנו אהבנו את שתיהם, כי הם הצילו את סבתא וסבא. אחרי המלחמה הם היו באיטליה, בברי, והם היו שם קצת, לא בטוחה כמה זמן, ואז הם הסתובבו באיטליה, כי הוא היה נגר, הוא יכל לעבוד, להרוויח קצת, והם טיילו, והלכו למוזיאונים ובילו קצת, והתחתנו בפירנצה. שיקופית בבקשה. ואז הם ניסו לנסוע לארץ ישראל, הם נסעו על סירת התקווה עם עליית בית, והבריטים תפסו אותם בדרך, שיקופית, ועצרו אותם בכפריסין. אמא שלי נולדה באחד מהעולים האלה. וברגע שהכריזו את המדינה, אמא שהייתה אולי בת שבוע, הם שטו לישראל, והפעם הגיעו לחיפה, שיקופית. ואז גרו בראשון לציון, כבר הייתה להם קצת משפחה שמה. וראשון לציון זה היה מקום מעניין, היו שם הרבה ניצולי שואה, היו שם הרבה ניצולי שואה מלודג' ופיאטרקוף. כמעט כל האנשים שאני הכרתי שהייתי ילדה קטנה, היו משפחות כמו ששלנו, ניצולי שואה. זה היה החיים הנורמליים בשבילי. סבתא וסבא ניצולי שואה ונכדים כמו שאני. ולא רק זה, בעיר עצמה היו כל מיני ניצולי שואה גם, שרק הם יצאו, אז כולם בעצם היו כמו המשפחה שלהם. ביניהם היו שלושה גמדים שעשו להם ניסיונות והם יצאו בחיים. לאחד מהם קראו מוישה דולול, ואני זוכרת שהייתי ילדה קטנה, היו שולחים אותי לקנות ממנו עיתונים, הוא היה מוכר עיתונים, וההוראות היו לקנות רק ממוישה דולול ולשלם יותר. זה מה שהייתי עושה. זה דבר אחד שאני זוכרת. היה להם ידיד אחד, הוא היה ילד ניצול שואה מאושוויץ, הוא היה ילד באושוויץ, והוא לא סבל להיות עם אנשים חוץ מעם ילדים. כשהייתי ילדה, סבתא הייתה מביאה אותי לבית שלו לבקר אותו, ואני זוכרת אליו שתי דברים. היו לו עיניים כחולות ממש יפות, והם היו עיניים הכי עצובות שאי פעם ראיתי בבן אדם. והדירה שלו הייתה ממש משונה, היו לו פוסטרים כאלה של אומנות, אבל מהרצפה עד התקרה, הכל היה מצופה עם פוסטרים כאלה. זה מה שאני זוכרת עליו. אבל אני עדיין לא ידעתי מה קרה. כל הילדות הזאת, לא דיברנו על זה אף פעם. גיליתי על השואה שהייתי בכיתה ג', דווקא זה קרה בקרקס, אני כבר הייתי בבית ספר הבינלאומי, סבתא באה לבקר אותנו שם. יום אחד הזמנתי ילדה מהכיתה הביתה אחרי בית ספר, היא באה, היא הייתה ממשפחה גרמנית, שיחקנו, כל היה נחמד, ואז היא הלכה הביתה, ואז אחרי זה שמעתי את סבתא, צורחת על אמא שהיא בחדר שינה, משהו כמו, שמעתי גרמניה, ואז היא צעקה עליה, כאילו שזה אף פעם לא קרה, ואני לא הבנתי, מה הייתה הבעיה? מה הילדה הזאת עשתה, שהיה כל כך רע, להצדיק את התגובה הזאת, והם היו צריכים בסוף להושיב אותי, ולהסביר לי קצת. ואז שוב, חזר השקט, שוב לא דיברנו על זה יותר, סבתא חזרה לארץ, ואנחנו המשכנו עם החיים שלנו שם, אבל מה אני עשיתי? הלכתי לספרייה בבית ספר, והתחלתי להוציא ספרים שהיו כתובים כמו מה שעברו ילדים בערך בגיל שלי בשואה, שהסבירו על הגטו, על המחנות, על כל מה שהם עברו. ובגיל 12 במקרה מצאתי ספר שקוראים לו הסיפור הצבועה של ג'רזי קושינסקי, שאני חושבת שזה הספר הכי אכזרי שקראתי בחיים שלי, וזה היה מי שמספר את הסיפור הילד באותו גיל, כך שזה התאים שקראתי אותו בגיל הזה, אפילו שזה ממש השאיר בי, זה ממש השאיר בי רושם חזק, והיום אני יודעת שעשו על זה סרט שאני פשוט לא מסוגלת לראות אותו, כי הספר היה מספיק, באמת, זה כבר היה מאוד קשה.
ושהייתי בת 12, באנו לביקור בישראל, סבתא לקחה אותנו ליד ושם. בעצם לקחה אותי לאושוויץ איתה, כי היה שם, טוב, היום אני יודעת שחידשו את המוזיאון, אבל אז היה שם כזה חדר במוזיאון עם תמונות בגודל שלנו, והיה שם חלק שזה היה להיות באושוויץ, והיא הלכה איתי, והיא פשוט הצביעה ואמרה לי, הנה, אני הכרתי אותה. כאילו, היא חזרה לשם, איך היא עשתה את זה, אני לא יודעת. ומה ש... אחת מהסיבות לתרבות של שקט, כי זה כל כך היה קשה בשבילם לדבר על מה שקרה, לזכור את זה, את כל מה שזה עשה שהם ירגישו, כי בראש שלהם הם אף פעם לא באמת יצאו מהמחנות, אני לא חושבת. כאילו, צנו הבית, לא היו מנעולים, הם לא יכלו לסבול שינעלו, וכל פעם שהיה משהו כזה, כמו שהיא לקחה אותנו להסביר לנו, אחרי זה שהיא חזרה הביתה, הייתה פשוט לוקחת ווליום, כמו סוכריות, אני תמיד זוכרת את זה. תמיד היה ווליום. אחרי שהתחתנתי, כבר נפטרה אז, אני ובעלי נסענו לביקור לישראל, והלכנו לבית קברות בראשון, לשיר פרחים בקברים שהם. והיה שם בחור בגילי שראה אותי, אז הוא ניגש להגיד שלום, והוא שאל, מי אני? למה אני מבקרת את זה, את הקברים האלה? אמרתי לו, אני הנכדה, ואז הוא הזכיר לי, שסבתא שלי וסבתא שלו היו חברות, שאני והוא היינו משחקים בגינה, שהיינו ילדים, ושאהבתי את ההוגיות של סבתא שלו. זה הסוג של קהילה שהיינו שם. ושהייתי חיילת, אני גרתי חלק מהזמן בבית שלה. הבית עוד היה שם, וזה באמת איפה שאני יותר ראיתי, גם עם העיניים שלי יותר מבוגרת, את כל הטראומות שלה מהשואה. היה לה שם מחסן עם לחם, אני חושבת שהלחם הזה היה בן 40, היו שם כל מיני מחבואים עם לחם, היה לה בבית, בבוידן, למעלה, בעלייה, היה לה שם אוכל, נייר, סבון, ריבות שהיא עשתה, כל הזמן שמרה שיהיה, חומרי ניקוי, היה לה ספרייה של ספרים ביידיש, ומסקרנות, עיינתי, כי אני כן ריגלתי עליהם שהם דיברו ביידיש, אני לא הייתי אמורה לדעת, אבל אני מבינה קצת, נהייתי כמו הסבא הבוחרי, שאני ריגלתי להבין, אז... הסתכלתי שם בספרים, ולפעמים היו יוצאים לירות, לירות שכבר לא היו שוות כלום, בגלל שהיו כל הדבלואציות, אבל היו שם, רואים שהיא שמרה, בחדה שתצטרך לברוח. אוקיי, שיקופית? ואת זה רק גילינו לפני כמה שנים, לא ידענו בכלל שזה קיים, זה מיער הקדושים, על יד ירושלים, בשנות ה-50 שתלו את היער הזה, קרן קיימת שתלו 6 מיליון עצים, ומשפחות של ניצולי שואה יכלו לשים מצבות לזיכרון אנשים שנספו. הנה המשפחה של סבתא דבורה, כתוב שמה, חיים הירש ושרה הינדה קצ'קה, וילדיהם, יוסף דוב, אברהם, משה ושיינדל. שמות שאני לא יעזתי לשאול שהם היו בחיים אף פעם, גם לא בצד של סבא, לא יעזתי לשאול. אז רק לפני איזה 4 שנים, האחות האחרונה שעוד הייתה בחיים, ברוניה, ובעלה חיים לקחו את הבת שלהם סימון לראות את זה, לא ידענו על זה אפילו. שיקופית. ובכל מקרה, בחיפושים שלי, אז משך שנים ניסינו לראות אם נשיג מישהו, ניסינו את זה עם שמות משפחה, עם כתובות, השתמשנו באינטרנט, שום דבר לא מצאנו. אז בסוף, ב-2012, מצאתי הזדמנות. פיתחו בדיקות גנטיות, וזה היה אפשרי לאנשים להזמין אותם, בלי שזאת תהיה סיבה רפואית. והיה פרויקט כזה עם National Geographic, לעשות את המפה של איפה אנשים היו במשך ההיסטוריה. ובשביל לעשות את הבדיקה הזאת צריך אח ואחות. אז אחי ואני עשינו את הבדיקה לקבל את המפה שלנו, התוצאות חזרו, ובאמת בצד של אבא שלי, יצא מה שכל הזמן אמרו לנו, 1,000 שנים בבוכר היינו, כמו שתמיד סיפרו. בצד של אימא, שיקופית, אפשר להעביר? כן, סליחה, כן, אז כל הזמן חשבנו שאנחנו רק היינו בפולניה 1,000 שנים, ופתאום יוצאת גם ספרד, היינו אולי 430-450 שנים בפולניה, ולפני זה בספרד. וזה משהו שממש לא ציפיתי שיש שם. אפשר לראות הלאה? ולא רק שזה נתן לי ספרד, שם של עיר, ג'ירונה, צפונה מברצלונה. שיקופית? ומה שגילינו זה ש...
שהיינו שם עד שהגיע בעצם צו הגירוש, וחצי מהמשפחה, זו המשפחה שלנו התפצלה, חצי, נסו, שטו לאיטליה, הלכו צפונה להולנד, ואז הלכו לפולניה. בחצי השני, אני חושבת שהכריחו אותם באינקוויזיציה להיות נוצרים, ואז שהייתה האחדות האיברית, ששתי המשפחות התחתנו, של, של פורטוגל וספרד, הנסיך והנסיכה התחתנו, הם היו, זה רק האימפריה אחת, הם יכלו לעבור לאן שהם רצו באימפריה הזאת, אפשר שיקופית? ואז הם עברו לברזיל, לרסיפה. ועכשיו, אני לא יודעת בדיוק מה קרה אחרי זה, כי המפה עוצרת פה, וזה יכול להגיד אחד משתי דברים. או שהם הגיעו הנה ואז מתו, אולי עם איזה מחלה או מלחמה או משהו, או שפשוט אין מספיק ידע, לא הרבה אנשים בברזיל עשו את הבדיקת דנ"א הזאת, אולי עדיין יש מישהו ששרד מהצד הזה של המשפחה, ואם כן, אני מאוד הייתי אוהבת פעם להכיר אותם, ולא אכפת לי איזה צבע ואיזה דעת הם. אני הייתי מאוד שמחה לדעת שמישהו עוד חי מהצד הזה. שיקופית? ב-2020 עשיתי בדיקה אחרת של DNA, של 23andMe. הפעם כבר, אני כבר לא חיפשתי אותה, לא חשבתי שיש מישהו שאפשר למצוא. הפעם זה היה בשביל פשוט לדעת יותר על ההיסטוריה הרפואית שלנו. וזה מעניין, אז עשיתי את ה-23andMe, וכפי שאתם רואים, זה מסביר את הקרבות המשפחתית, וזה מוצא עוד אנשים שגם עשו שם משפחה לפי ה-DNA, ומספיק אנשים עשו את זה, שזה מצא כל מיני אנשים. אז התחלתי להסתכל באלה שהכי קרובים אליי בצורה גנטית, והם יכלו גם לכתוב פתק קטן על עצמם. הייתה אחת שכתבה, שנתנו אותה לאימוץ שהייתה תינוקת, היא נולדה ב-1949, והיא לא באמת יודעת שום דבר על עצמם, והיא מחפשת את המשפחה שלה. והסתכלתי על זה ואמרתי, טוב, זאת מישהי שיצאה מהאפר של השואה, ורואים פה שהיא מהצד של אימא, אני לא מבינה מי, אז שיקופית. אז הכרתי אותה, היא הייתה בדודה נס, פשוט לא יומן שיצא משם, שיקופית. ואז עשינו פגישה של המשפחה בזום, כי זה היה כמובן משך קורונה, לנסות להבין איך כולנו משפחה, אז עם הקשרים שם, שיצאו שם ב-DNA של הבני דודים, היא בסוף הבינה מי אבא שלה. אבא שלה הוא אחיין של סבתא דבורה, אז זה איך שאנחנו בנות דודות, ועל האמא לא, היא לא ידעה כלום, אבל אמרנו, טוב, אפשר שיקופית? אמרנו שנמשיך לעזור לה, כי משפחה, אז נתנו אותה לאימוץ בניו יורק, בבית יתומים שקוראים לזה לואיס וואי סרוויסס, יש סרט מפורסם על המקום הזה שאולי אתם מכירות, קוראים לו Three Identical Strangers, השלישייה שנתנו לאימוץ מפה, אם לא ראיתם אותו ממש מומלץ, זה סרט מאוד מאוד מעניין, ושינו את החוק בניו יורק, בדיוק שיצרתי קשר, אז הצעתי לה שתבקש את התעודת לידה שלה, ושלחו לה אותה, ופתאום היה לה את השם של אמא שלה, את השם שנתנו לה בלידה, ומכתב מהאמא שאמרה לה שהיא ניצולה שואה, לקחו אותה בגיל 12 למחנות, הצליחה לצאת מזה בחיים, מעט מאוד ילדים בגיל הזה יצאו בחיים, והגיעה לניו יורק כפליטה, והיא הייתה בהיריון, והיא הייתה נהדרת, היא אמרה לה, רציתי לתת לך הכל ולא היה לי כלום, אז נתתי אותך למשפחה שיתנו לך את זה, כי לי לא היה מה לתת לך. והיא אמרה שמבחינה נפשית גם, היא לא הייתה במצב טוב, אחרי כל מה שהיא עברה. אפשר שיקופית? אז אחרי שחיפשנו, ובאמת עשינו כזה פרויקט של בלשים, שכל המשפחה, יש לנו בת דודה שהיא אלופת החיפושים בארכיונים, בדקה ב-Ellis Island, בדקנו באינטרנט, השגנו תמונה של האבא של ג'ורג' ובסוף גם תמונה של אמא של הפרידה. אז היא סוף סוף יש לה את התמונות של שתיהם, ויודעת ממי היא באה. שיקופית? ונפגשנו בסוף כולנו ביום ההודעה, חגגנו ביחד, זה היה ממש נחמד, עכשיו היא יודעת, יש לה משפחה, תמיד ברוכה הבאה פה, ואפשר שיקופית? ואני קיימתי את ההבטחה שלי לסבתא, לא רק בצורה הזאת, בעוד כמה צורות, כי סבתא שלי ואני, באמת שיש לנו קשר מאוד מיוחד, אפילו עכשיו
אחרי מותה, ואחד מהדברים שאני הבטחתי לעצמי, שהיא נפטרה, זה שאם אני יום אחד אזכה לילדים, אני אתן את השם שלה. וזה מעניין, כשהתחתנתי, דודים שהיא משיקגו באו, האחות של הגיטל עם הבעל של האריה, כבר ממש לא היו בריאים, והם באו בכל זאת, ובחתונה גיטל ניגשה אליי, גיטל בקושי דיברה, לא אנגלית ולא עברית, אבל יידיש, ואני כרגלתי, אני מבינה יידיש, אז היא אמרה לי ביידיש, יום אחד תהיה לך בת, ותקראי לה דבורה לאה, דבורה, על סבתא שלי, לאה, לאה אחות של סבתא, ללאה הרגו את השלושה ילדים, נשארה בלי ילדים, בלי הבעל, אז נתתי את השם של לאה גם, היא צדקה, וזה מעניין, כי אני יודעת שאימא שלי מאוד השתדלה, היא גדלה עם בית עם הרבה טראומה, נכון? היו שם שתי ההורים ניצולי שואה, אני יודעת שלא דיברו על זה גם בבית שלהם בכלל, עד שהיה את המשפט של אייכמן, ואז בישראל יותר התחילו לדבר על זה, ובבתי ספר היו, שהיו משדרים את המשפט הזה ברדיו, הילדים היו מאזינים, אז אני יודעת שדיברו, אני יודעת שלסבתא שלי זה היה מצב מאוד קשה לשמוע את זה, והם עברו כל מיני דברים קשים עם זה בבית, אני יודעת שאימא שניסתה מאוד להגן עליי, שאני לא ארגיש את זה, אני ניסיתי להגן על הילדים שלי, שהם לא יקבלו ממני כלום, כולנו רק הצלחנו קצת, זה אני יודעת כי אני הייתי בטוחה שהילדים שלי לגמרי לא קיבלו את זה, והבת שהיא דבורה שירתה, היא הייתה חיילת בודדה, היא שירתה בצפון בבסיס סגור, יום אחד היה איזה תקרית, הם לא יכלו לעזוב את העבודה, שלחו אותה להביא אוכל למשרד, חזרה עם הרמת אוכל, אז הבנות שלא עברו את זה במשפחות, שהסתכלו עליה ואמרו לה, את באה מניצולי שואה, נכון? והיא אמרה להם, איך אתם יודעות את זה? הם אמרו לה, מי מביא כל כך הרבה? זה מעניין, הם ידעו את זה, זה היה דבר אחד, ועוד דבר, שאני לא חשבתי שזה באמת מדע, לי זה נשמע כמו מדע בדיונית, אבל אומרים שזה נכון, זה האפיגנטיקה, שיש דברים שאנחנו יורשים פשוט מהגנים, מהשינויים שהם עברו, זה עובר אלינו. ואני לא מתכוונת למה שעשו לסבא שלי עם הנישואים, אני מתכוונת על מה שהם עברו, עם הלחץ והכל. ואני נורא הרגשתי את זה עכשיו בשנתיים האלה של הקורונה, שכל האנטנות, הכל אצלי היה באיקון, כל הדברים שסבתא לימדה אותי על להסתדר, שלא משנה מה קורה, חזרו אליי. להיות מוכנה לברוח הזה, שהיא תמיד לימדה אותי, כי אצלי בבית, תמיד יש דרכונים בתוקף, תמיד יש תיק שמוכן, אם צריך לקום וללכת, אני מוכנה. היא לימדה אותי, אני אף פעם לא נקשרת לרכוש, לדברים. זה רק לאנשים, לא לדברים, זה לא שווה את זה. ותמיד להיות גמישה, והיא לימדה אותי מה שוויקטור פרנקל כתב בספר שלו, אפשר לשרוד כל דבר, אם יש משהו שזה הדבר הכי חשוב בשבילנו, שיחזיק אותנו בחיים, ואצלה ואצל האחיות שלה ואצל בנות דודות שלה, זה היה ציונות, זה היה לבנות את עם ישראל, את ארץ ישראל, זה באמת מה שגם יחזיק אותם אחרי זה, כי הם חושבים על איך הם חיו עם הטראומה, איך הם יכלו לקום בבוקר בכלל, הם היו עסוקים בלבנות, ואני שמתי לב שהצורה שהם גידלו אותי, כי בכל זאת הם כולם השתתפו בזה, זה הם בנו מהדור הישראלי, הם בנו מאיתנו יהודים חדשים, לא כמו מה שהיה באירופה לפני, אנחנו היינו משהו אחר, היינו חיילי צהל, היינו יהודים גאים, לא פחדנו, דוברי עברית, זה היה משהו שונה, משהו חדש, ואני השתדלתי כמה שיכולתי להמשיך את העבודה שלה, למרות שאני בעצמי, לא גדלתי בישראל, ואני לא גרה בישראל עכשיו, אני גידלתי בית של דוברי עברית, שהיו בבית ספר יהודי, נתתי להם כל מה שיכולתי מהבחינה הזאת, והעובדה שהבנות שלי הגיעו לארץ ושירתו, והן גרות שם, ואני מאוד גאה בהם, וגם בבן שהוא גם יודע עברית, והוא גם שם המון, אז זה שמצאתי את טינה, בעצם סגר את המעגל, זה מצאתי מישהו שלא ידענו שהוא קיים, שכן יצא משם, ואני באמת באמת חשבתי שזה היה נס שהצלחנו לעשות את זה, אחרי כל הזמן הזה, וזאת סוף ההרצאה, ובאמת תודה רבה לכולכם.